שבירך אבותינו הקדושים התורים אברהם יצחק ויעקב יוסף משה ואהרון דוד ושלמה שרה רבקה רחל ולאה וכל הקהילות הקדושות הוא יברך את חברינו ובנינו אמרנו מריב משה זהן בן רחל אנא אין הרפנה לו אנא אין הרפנה לו שהקדוש ברוך הוא ישים עליו כל גזרות קשות ורעות ינצל מכל פגע ונגע מכל קנאה מכל שנאה מכל עין הרע מכל מיני בלבולים מכל מיני חלומות רעים וקשים, מכל מיני אנשים רעים, מכל מיני אנשים סוטים, מכל המחלות, מכל הסכנות, מכל האינטפאדה, והחיזבאללה, והמזבאללה, והשיעים, והחמאס, והג'יהאד האסלאמי, והג'יהאד המוסלמי, והוואק, והמואזין, אבו איסה, אבו מוסה, אבו סוסה, אבו קוסה, אבו אלה, אבו ירד, אבו מאזן, אבו שוקי, אבו חומוס, אבו טחינה, אבו שקשוקה, אבו אנטה, אבו זנגה, יעלה ויעלה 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 ויעל